שלום, קוראים לי כלנית שרון, אני מנכ"לית שותפה של ארגון החזית הוורודה, אני יוצרת, אקטיביסטית, ובאתי לתקן את המדינה. בעקבות מחאת בלפור פשוט יצאתי לרחוב, התחלתי עם מחאת העצמאים ומחאת האומנים, כיוון שסגרו אותנו ראשונים וכזה. הממשלה לא נתנה שום תשובה למה הולך לקרות איתנו, ופשוט הייתי אבודה, כאילו לא ידעתי איך אני הולכת לסגור את החודש, מה אני הולכת לעשות בחודש הבא, ולא אמרו לנו כלום גם. ויצאתי פשוט לרחוב עם העצמאים ואז עם האומנים, ולאט לאט הדברים התחברו לי. אני זוכרת שהייתי בהפגנה אחת של הדגלים השחורים, ממש בהתחלה, באפריל כזה, קלתי סביבי, ופתאום הייתי כזה, היה לי אסימון, שכאילו אם אני חיה פה, אני חייבת לעשות שהמקום הזה יהיה מקום שאני יכולה לחיות בו. גבשנו איזו קבוצה של 10 בנות בנים, ועשינו את המיצג הראשון שלנו, שנקרא מקוננות על מות הערכים, והיינו עם שלטים של ערכים שהם ז"ל, אומנות, תרבות, חינוך, דמוקרטיה, שוויון. פשוט קוננו על מות הערכים, וזה היה הדבר שבעצם הוביל אותנו להמשך הדרך. באיזשהו אופן זכיתי להצליח לחבר בין אומנות להשפעה על המציאות, למחאה. וב-2023, תקופה של ממשלת השינוי, פעלנו בצורה יותר מצומצמת, גם רק ממש חלק מאיתנו, היינו בהפגנות בשייח' ג'ראח, והיינו בהפגנות בשטחים, וקצת למדנו את הדברים האחרים שקורים, כי הייתה תחושה שהנה, יש ממשלה שדואגת לאזרחים, אפשר לעשות עוד דברים. ואז כשהממשלה נפלה והגיעה הממשלה הנוראית הזאת, והיה את נאום יריב לוין, אז פשוט צאנו את עצמנו, חוזרים לרחוב, בכזה שאריות, 2 תופים ומגפון, שאריות של דברים שהיו לנו בבית, ופשוט יצא שהובלנו צעדה. ואז זה היה כזה טוב, אנחנו צריכים להיות פה. אנחנו עובדות בשני צירים, יש את הציר המיידי, שזה להחליף את הממשלה הזאת ולהחזיר את החטופים. לצערי, נדמה לי שזה יהיה בסדר הזה. והציר הרוחבי, שזה לייצר קהילה שהיא מבינה את האחריות שלה בתוך החברה הישראלית. המאבק שלנו מצליח בהרבה נקודות. הפלנו את ממשלת נתניהו בבלפור, עצרנו את ההפיכה המשטרית ב-2023, והצלחנו להעיר את הציבור הליברלי-דמוקרטי, את עצמנו, קודם כל, ואז עוד נשים ואנשים בתוך הציבור הישראלי. ואני מאמינה בתהליכים. זה תהליך ארוך, ובתוך התהליך הזה יש ניצחונות קטנים שצריך לדעת להסתכל עליהם, כי הם שווה ערך. אנחנו עובדות מאוד קרוב למשפחות החטופים, כי נאוה צנגאוקר ונטלי הן חברות, זה כבר משפחה. אם אין שם, מי אני שאני לא אהיה שם? אני מרגישה שמדינת ישראל יכולה להיות החזון שלה. שהיא יכולה להיות המקום הטוב הזה, ושלכולנו יכול להיות כאן טוב. פשוט צריך לעלות על המסלול הנכון. לא פשוט, זה לא פשוט. כי החיים פה באמת לא פשוטים, ובאמת היסטורית נעשו פה המון עוולות. אבל יכול להיות פה יותר טוב. יש פה אנשים מעולים. מה תעשי ביום שאחרי? וואו, יש פה עוד כל כך הרבה מה לתקן. כאילו, נחליף את הממשלה, נחזיר את החטופים. הממשלה הבאה תהיה כנראה לא ממשלת החלומות שלנו, היא תהיה ממשלה בסדר, שאני מקווה שלפחות לא יהיו בה פושעים, ושאולי יהיו בה אנשים שבאמת רוצים להקשיב לאזרחיות והאזרחים, לפחות חלק, אבל עדיין יש פה מלא דברים לתקן, כאילו הכהניזם, המשיחיות, הביביזם, זה לא סתם מילים, זה חינוך עמוק לצערי, שחווינו בשנים האחרונות בחברה, גם הליברלית, ויש לנו אחריות לשנות את זה, לתקן את זה.